חושך ואני, כתבה ריקי זקן. שקט, שקט, הס, החושך כאן נכנס, ממש כמו ננס. אני הסתתרתי, חיפשתי פנס. בחושך ישבתי, כוכבים ספרתי, ביקשתי כוכב אחד שירד ויהיה איתי. זה לא נעים לבד בחושך, ככה שנכנס. בשקט, בשקט, הס, ממש כמו ננס. נו, איפה הפנס? פנס לא מצאתי, וכוכב לא ירד להיות איתי. נותרנו החושך ואני, והוא גדול ממני. חשבתי וחשבתי, כמעט שנרדמתי, התחבאתי, הצצתי. ודבר לא קרה, החושך נשאר אותו הדבר. ממש כמו שהוא נכנס, שקט, שקט, הס, ממש כמו ננס. יותר לא הסתתרתי, יצאתי, בחושך הסתכלתי וחייכתי. החושך בחזרה אליי חייך. אני שמח את החושך לנצח. אני שמח.